פרקים שאתה ציטטת על השכר והעונש, בשכר לא מוזכר, עד כמה שראיתי, גן עדן, או חיים שאחרי המוות. כל השכר הוא בצורה מאוד פיזית. גשמים בזמן, יבול בזמן, אוכל טוב, מסיבות. נכון. אבל שום דבר מעבר. האם כל השכר הזה נמצא רק בספרים או בתורה שבעל פה? ואם אי אפשר למצוא לפחות רמזים בתורה הכתובה. ואם אני יכול גם להגיד את השאלה האחרונה ואחר כך לשבת ולשמוע, כי זה מאוד מעניין. אתה תכוון לשבת גם, אני לא. בכיף. השאלה האחרונה זה, מה הדעה שלך לגבי המשיח? בסדר. תודה. ובכן, לגבי השאלה שלך, השלישית, שבה אתה שואל למה הבטחות התורה הם בדברים גשמיים ולא רואים פסוקים שמדברים מגן עדן ממש, בזה דן הרמב״ם, והוא מביא את זה שהבטחות התורה, כמו שקראנו פה חלק מהם, מובאות שייתן גשמים בעיתם, בארץ תיתן את יבולה וכל הדברים האלה. למה אומר הקדוש ברוך הוא כך? שאם אתה רואה בחוש דברים שהטבע מתנהג על פי מעשיך, אין לך דבר יותר ברור כשהקדוש ברוך הוא מבטיח לך אריכות ימים וחיי נצח. זאת אומרת, אם אני יכול לנסות לראות שהקדוש ברוך הוא מקיים הבטחותיו בדברים שלכאורה לא צריכים להיות מושפעים ממעשיי, ממילא אני אבין שהדברים האחרים ודאי שהוא יקיים אותם. לעומת זאת, דתות אחרות, הן באות ומסבירות, יש גן עדן ויש גיהנום נקודה. אבל להוכיח למאמינים שלהם פה בחיי העולם הזה, שעל פעולה כזאת מקבלים כך ועל כזאת מקבלים כך ורואים את זה בחוש, אינם יכולים להבטיח. זה ההבדל, ולכן הקדוש ברוך הוא קרב אלינו את ההבטחות שהתורה יעדה לעם ישראל, ואנחנו חוזרים על זה בשמע ישראל כל הזמן. כל שמע ישראל שאנחנו אומרים, זה הבטחות שאם אנחנו נעשה את מצוות השם, נקבל שכר בעולם הזה שאנחנו רואים אותו בחוש, וכן הלאה. עכשיו, גן עדן כן מוזכר, אבל מוזכר גן עדן התחתון. יש גן עדן תחתון שזה בעולמנו זה, שלא ניכר ונראה לעין בשר ודם, רק שהוא נפשט מהחומר. הוא מביא על זה ברב פעלים תשובה בן איש חי, היכן הוא מצוי, מה גודלו וכו', ומביא מקורות לזה. זה גן עדן התחתון. יש גן עדן העליון, שזו דרגה יותר גבוהה לצדיקים שלמים יותר, שהם זוכים להגיע לשם. וגם צדיקים שהם פחות, בראש חודש ושבת, זוכים לעלות לגן עדן עליון. זה לשאלה הזאת, ולשאלה האחרונה, מה אני אומר על משיח? אני אומר שאני מחכה לו בדיוק כמוך.